שהלוחמים קשורים עם מזיקים, הם לא נלחמים באמת, הם קשורים וזה לא מקובל. אני חושב שאתה מוציא פה דיבה ללוחמים. אני לא מוציא על הלוחמים, אני בעד הלוחמים. איזה דיבה? מפוצצים בתים. קושרים אותם. אתה טועה? אני טועה, אז אני אומר עובדות. מעולם במלחמה לא נתנו כל כך הרבה. מה זה הדבר הזה? כל בוקר 5-6 לוחמים. מעולם במלחמה לא פתחו את היד יותר משפתחו אותה עכשיו. טוב, אלוף משנה במילואים יוסי פאר, תודה רבה לך, כנפו, הבנו את הנקודה, תודה רבה אלוף משנה במילואים. אנחנו גם ככה ביום שהוא טעון וקשה, והוויכוחים האלה הם ברורים. יש דברים ואנחנו מאוד מבקשים לעשות את כל המאמצים ולחזור לדבר ולשבת אל שולחן משא ומתן, כי ראינו שזה עובד, ראינו שעם משא ומתן מחזירים חטופים בחיים, ואנחנו רוצים אותם בחיים, וליבנו עם המשפחות השכולות, ואנחנו מזועזעים כל בוקר